אמא דובה ובייבי דוב גרו ביער, ישנו במאורה. כשהגיע האביב ליער, אמא דובה ובייבי דוב התעוררו משנת החורף ויצאו מהמאורה. בייבי דוב היה דוב צעיר ונמרץ ומיד התחיל לחקור את הסביבה. אמא דובה הזהירה את בייבי דוב לא להתרחק ממנה. בייבי דוב רץ אחרי פרפר אדום. ולפתע מה קרה? גליץ' גלץ' החליק התגלגל וראה אריה ולביאה משחקים. הגורים שלהם שיחקו קרוב אליהם. הלוויה התעיפה ופיוק גדול. האריה התבונן בבייבי דוב וחשב, למה הוא לבד? עץ בודד נופל בקלות, אך יער שלם עומד איתן מול כל רוח. בייבי דוב המשיך לרוץ אחרי הפרפר האדום וראה זוג נמרים. הנמרים לא היו חברותיים, ואחד מהם הסתובב והראה לבייבי דוב את הגב. אתם כל כך יפים ומהירים, אמר בייבי דוב בהערצה. כשהתרחק בייבי דוב, הוא שמע את הנמר לוחש, המהירות אינה הכל, ואיתים צריך להאט, לחשוב, לחכות, להסתתר. הנצי היער עומדים, לא זזים, ועדיין מסגשגים. בייבי דוב החל להתגעגע לאמא דובה. הוא הביט למעלה וראה ינשוף על ענף. כשפנה בייבי דוב לאחור כדי לחזור לאמא, אמר לו הינשוף, אל תחשוש, גם כשאתה חש שאתה אבוד, האהבה תמצא אותך. הלך בייבי דוב בדאגה לחפש את אמא דובה, והיה מאושר כשסוף סוף נפגשו. אמא דובה חיבקה את בייבי דוב באהבה. בייבי דוב היה מאושר, כי הגיע הזמן לחיבוקים. Thank you.